תשדר לי זה, תמונות, גידי, איפה התמונות שלך? נו, גדעון. איזה מי, תלוין. רגע, זה שלי. לא, לקחת את זה. אתה יכול לקחת גם את זה, יש לי 400 כאלה שאני עושה. חבל על הכסף. הוא לא בתוקף, אתה יודע. מי? זה הכרטיס. אי אפשר לעשות איתו הרבה דברים שאפשר לעשות עם כרטיס אלקטרוני. ומה? מה? מה אני יכולה לעשות? מה? לא, אני יכולה לעשות איתו, יש לי המון כאלה. זה עכשיו.